לכם בהפתעה, שיעור הבא בשבוע הבא, שיעור אחרון לפני חופשת קיץ. אנחנו יוצאים לחופשת קיץ, יוצאים. אני אגיד גם בסוף, אני אקדיש את השיעור בסוף, אבל את השיעור הזה אני רוצה במיוחד להקדיש לרפואה שלמה וישועת השם כערף עין לאמיליה בת אסתר. באמת, אל נער רפן עלה, אל נער רפן עלה, שמשלח לה באמת מזור ומרפא, וש... נהפוך הוא אחד גדול. אמן. אנחנו בפרשת שלח לך, וקראתי לשיעור טובה מאוד מאוד, וזה לקוח מפסוק בפרשה שלנו, כשהמרגלים חוזרים ומוציאים את דיבת הארץ טובה, יהושע בן נון וכלב בן יפונה קופצים ואומרים, ויאמרו אל כל עדת בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, טובה הארץ מאוד מאוד. זה כאילו התשובה למרגלים, לדברים הלא טובים שהם אמרו על הארץ שלנו. אז אנחנו ננסה לבדוק במהלך השיעור הזה, האם היכולת לראות טוב, על פני לראות רע, היא באמת בחירה חופשית של בן אדם, או שלא. בוא נראה. והפרשה שלנו מלאה, באמת, כמו הרבה פרשות, היא מלאה בכל טוב, ובאמת קשה היה לבחור במה להתמקד, אז אנחנו מתמקדים בעניין הבחירה. אם אנחנו לא יכולים לבחור, בואו ננסה להתמקד בבחירה. אז הסיפור המרכזי של הפרשה זה סיפור המרגלים, לא קרה כלום. אז למרות ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לבני ישראל לפני שיצאו מארץ מצרים, היה שהוא לוקח אותם אל ארץ זבת חלב ודבש, בני ישראל חששו שהעמים הכנענים שגרים בארץ, חששו מהם וביקשו ממשה לשלוח מרגלים אל הארץ לבדוק אותה לפני שהם מנסים לכבוש אותה. כתוב, ותקרבו הנה אל כולכם, בספר דברים שמשה משנה תורה שהוא חוזר ומספר מה היה, הוא אומר, ותקרבו אליי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא אליהן. עוד הפעם, הקטע שלה, לחפור. לחפור זה לא לטור, לחפור זה להיכנס פנימה. אז משה אחרי התייעצות עם הקדוש ברוך הוא מקבל אישור להוציא משלחת של 12 אנשים מכובדים, אחד מכל שבט, כתוב כולם אנשים ראשי בני ישראל למה? שילכו לתור את ארץ ישראל, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד, איש אחד למטה אבותיו, תשלחו כל נשיא בהם. והוא שולח, משה שולח, וישלח אותו משה לתור את ארץ כנען, עם הוראות מדויקות באיזה מסלול ללכת, וגם איזה מידע הוא מבקש שיחזרו אליו. הטובה היא עם רעה. הוא מבקש לדעת האם היא באמת ארץ זבת חלב ודבש כמו שהבטיח הקדוש ברוך הוא או לא. כאילו שברור לו שזה כן, הוא רק רוצה שהם יראו את זה במו עיניהם, שהם יראו שזה באמת אמת מה שהקדוש ברוך הוא אמר. אז סוף הסיפור ידוע לנו, כן? השליחות הייתה לתור את ארץ ישראל, להיות תיירים, להתרשם מהמקום. אתה יודע, כמו שאנחנו יודעים, תיירים שמגיעים למקום, הכל יפה, הכל נחמד, הכל חביב, הנשיאים, האנשים, המנהגים, הרחובות, הכבישים, הכל נראה נהדר, כי תרים, כי אנחנו באים באופן זמני לאיזשהו מקום, לראות אותו, להסתכל עליו וללכת. כמה כיף לנסוע כל שנה בקיץ לארץ, באים כתיירים, נהנים מכל מה שיש לארץ ישראל להציע, רואים רק את הטוב, הנחמד והנעים, וחוזרים בחזרה הביתה לשגרה. לוקחים חופש מהחיים, חופש מהדברים. אבל במקרה שלנו, 10 מהנציגים בחרו במקום לתור, בחרו במקום לרגל, בחרו במקום להיות תיירים, בחרו להיות מרגלים. וזה מעניין, כי המלבים, שזה רבי מאיר לייבוש בן יחיאל, אומר, בפירוש שלו לפרשה, הוא מסביר שההבדל בין לתור לבין לרגל, הוא בכוונת הלב של הבן אדם. מי שמרגל מבקש להוציא רע, הכוונה שלו להוציא רע, ומי שתר מחפש אחרי, מחפש את הטוב, מחפש בעצם את הטוב. אז אנחנו מבינים מהפירוש שלו שהסיבה שבסופו של דבר קראו לנציגים האלה מרגלים ולא
תיירים, זה בגלל שהם נשלחו להיות תיירים לראות את הטוב שבארץ ישראל, אבל הם חזרו מרגלים, הם חזרו עם הרע, הם בחרו לראות את הרע. הם חוזרים ובמקום לדווח כמה הארץ נהדרת וכמה היא זבת חלב ודבש, הם חוזרים והם מוצאים את הארץ דיבה ומדווחים על מצב ביטחוני שבכלל הוא לא נכון, כן? הם מדווחים על משהו שהם חושבים שהם ראו, או הם נותנים פירוש למה שהם ראו בצורה לא חיובית. ויוציאו, כתוב, ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה אל בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, פחד אלוהים. עכשיו אנחנו יודעים שבסופו של דבר לפרשה הזאת קוראים פרשת חטא המרגלים, לא קוראים לפרשת חטא התיירים, למרות שהמילה מרגלים לא מופיעה בפרשה אפילו לא פעם אחת. לעומת זאת, השורש תף וו ריש, טור לטור, מופיע בפרשה 12 פעמים. אז אנחנו מבינים שאם אנחנו לא תרים אחרי הדבר הנכון, יוצא לנו ריגול, יוצא לנו משהו לא טוב. אנחנו בוחרים בסופו של דבר ברע ולא בטוב. אז בואו נדבר קצת על בחירה. אני שמעתי שיעור באמת מקסים של רב שנקרא רב אייל ורד ממכון מאיר בארץ. מכון מאיר זה הוקם אחרי מלחמת יום כיפור, הוא שייך לישיבות ההסדר, והרב אייל ורד שייך לרבני צוהר, זה מישראל של ישיבות ההסדר, של חיילים, של חופשי כיפות סרוגות. וממש שיעור מרתק שמביא, נכנס אל תוך הפרשה ממקום עוד הפעם של חסידות גם כן כמובן. והוא מצביע על תהליך מאוד מעניין שמתרחש בשתי הפרשות האחרונות שלנו, בעלותך שקראנו בשבוע שעבר ובשלח עכשיו שאנחנו קוראים, שיש איזשהו משהו שקורה, איזשהו דבר שמתחיל לקרות בנקודה שבה עם ישראל מתחיל לנוע, מתחיל לזוז. אנחנו נגענו בזה בשתי הפרשות הקודמות, עוד לפני ששמעתי את השיעור הזה, נגענו בעניין הזה ש... ברגע שנגמר הפרויקט הגדול של בניית המשכן, כאילו השיא עבר, כאילו הגענו לקליימקס והוא נגמר. יצאנו מארץ מצרים, קיבלנו את התורה, בנינו את המשכן וסיימנו. זהו. עכשיו מה? עכשיו עומדים בכניסה לארץ ישראל, צריכים להיכנס, הולכים על הלא נודע, והלא נודע הוא מפחיד. אז דיברנו על העניין של דאגה, דיברנו על העניין של קנאה, הרבה דברים שמתרחשים בנקודת הזמן הזאת, אבל... הוא מצביע על עוד תהליך מעניין שקורה, והוא אומר שאפשר להסתכל על זה כעל מה שקורה לעם ישראל בהשאלה כמה שקורה לבן אדם יחיד בתהליך הגדילה שלו, שזה בעצם המעבר מילדות לבגרות. שכל זמן שהילד הוא ילד, הוא תחת החסות של ההורים שלו, שמחליטים בשבילו ועושים בשבילו ומסדרים בשבילו ומלווים אותו ונותנים לו ומלבישים לו ומכינים לו. אבל ככל שהוא הולך ומתבגר, מגיע הרגע שבו הוא צריך לבחור בשביל עצמו. הוא כבר לא ההורים בוחרים בשביל עצמו, באיזשהו שלב, בתהליך ההתבגרות, או לפני שבן אדם הופך למבוגר, בתהליך הצמיחה, בתהליך ההתבגרות, הילד או הנער, הנערה, מתחילים להגיע למצב שהם צריכים לבחור בעצמם. יש כאן תהליך של מעבר מילדות לבגרות, ויש כאן עניין של תהליך של, עכשיו אנחנו עוברים מלהיות מי שמחליטים עבורם, להיות אלה שמעוניינים להחליט בעצמם. שכאן אנחנו מגיעים לעניין של הבחירה. זה כמו שעם ישראל היה תינוק, כמו תינוקות שיצאו ממצרים, ועכשיו הם גדלים, והם כבר לא תינוקות יותר, עומדים להיכנס לארץ ישראל, ההשגחה הצמודה, הניסית, של הקדוש ברוך הוא עומדת לעזוב אותם. לא יהיה יותר מן, לא יהיה יותר מים בבאר שמלווה אותם, לא יהיה יותר ענני כבוד, לא יהיה עמוד השען, לא יהיה את כל הניסים האלה שמלווים אותם עם השגחה ניסית גלויה של הקדוש ברוך הוא. הם הולכים להיכנס לארץ ישראל ולהיות כביכול לבדם. הם לא באמת יהיו לבדם, אבל הם לא יהיה להם את ההשגחה הגלויה הזאת שיש להם. אז זה מין נקודת מעבר כזאת ששמנו אליה לב גם בשבועות הקודמים, ועכשיו אנחנו מתייחסים אליה לא ממקום של קנאה, לא ממקום של דאגה, אלא ממקום של בחירה. מסתכלים על הבחירה. כי מצד אחד זה מפחיד, אני צריכה לבחור לבד. אבל מצד שני אני רוצה לבחור לבד, כאילו אל תחליטי עליי. אל תחליטו עליי, תנו לי להחליט לבד על עצמי. אני לא שלוחה שלכם, ילד אומר, אני בן אדם בזכות עצמי ואני רוצה לבחור לבד. תנו לי לבחור לבד. חוץ מזה,
ילדים של היום יודעים הכל יותר טוב, אז תנו לנו לבחור לבד. אז הרב אייל ורד מוצא בפרשות שלנו, בעלותך ובשלח, בדוגמאות שיש לנו, חמש סוגים, או חמישה סוגים, חמישה סוגים של בחירה, אוקיי? הדבר, הסוג בחירה הראשון שהוא מוצא, הוא קורא לו גם כשברור. מה זה גם כשברור? גם כשברור במה לבחור, צריך כוח ואומץ לבחור בדבר הזה, שרוצים לבחור בו. הם נותן דוגמה, גם כן עוד הפעם, זה מספר דברים שמספר את מה שקרה במדבר, שהעם היה למרגלות הר סיני, כמו עכשיו שהוא עומד, והיד, ברור להם שהיד הוא מדינת ישראל, ברור להם שלשם הם הולכים, גם עכשיו הם לא רוצים ללכת. הם צריכים לבחור בזה, אי אפשר להכריח אותם, לקחת אותם באוזן ולגרור אותם, הם לא ילדים קטנים, אפשר להרים אותם בידיים ולקחת אותם, הם יודעים שזאת הבחירה שהם צריכים לעשות, הם צריכים לבחור בזה, אבל הם לא רוצים. כתוב, השם אלוקנו דיבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבת בהר הזה, יאללה חבר'ה, צריכים לזוז, לקום וללכת. אז גם כשברור מה צריך לעשות, עדיין צריך לבחור לעשות את זה. אני באופן אישי נתקל... זה בחירה בדרך כלל. זה כן, אני... מתוך רצון, לבחור. כן, אבל צריכה לבחור בזה. אני אתן לך דוגמה. אני למשל באופן אישי, כל בוקר אשכרה בוחרת לקום. כי אני לא רוצה. אני לא רוצה לצאת מהמיטה. נורא קשה לי. הבקרים קשים לי. כל החיים היה לי קשה. ועדיין קשה לי. קשה לי נורא נורא לקום בבוקר. אני יודעת שזה הדבר שאני צריכה לעשות. אני יודעת שאם אני קמה מוקדם, מוקדם, כאילו, אלק, 6:30, 7, אז לא תחשבו מוקדם. 6:30, 7, זה לא כזה מוקדם. זה, יש אנשים שקמים באמת מוקדם. זה לא כזה מוקדם. אני יודעת שזה הדבר הנכון. זה לא משנה. אבל אני יודעת שזה הדבר הנכון לעשות. אני יודעת שהיום שלי יהיה הרבה יותר פרודוקטיבי. אני יודעת שאני יהיה הרבה יותר ייהנה מעצמי. אני יודעת שאני אספיק לעשות הרבה יותר דברים. אני יודעת שאני ארגיש יותר טוב עם עצמי. אני יודעת שזה הדבר הנכון בשבילי לעשות. ואני עדיין צריכה לבחור לעשות את זה כי אני לא רוצה. זה ממש מלחמת גוג ומגוג כל בוקר. לקום מהמיטה וללכת מסוממת לשירותים, באמת, ממש, יש אנשים שקמים מהמיטה ויאללה, רוצים לשתות את היום. אני ככה תראו אותי בלילה, אני בלילה כזאת. בבוקר אני מאוד תרבנה, אז בשבילי זה לבחור. אני צריכה כל בוקר לבחור מחדש, לא תמיד אני מצליחה. לפעמים אני נופלת, אם אין לי נגיד משהו שאני חייבת לעשות, אז עוד שנייה, עוד 10 דקות, עוד 5 דקות, ואז אני כמה שעה אחרי זה. וזה משפיע על כל היום. אז הנה למשל דוגמה של לבחור, גם כשברור שבמה שצריך לבחור. עדיין זאת בחירה. עדיין זאת בחירה. ילד יודע שהוא צריך ללכת לבית הספר, אוקיי? אבל עדיין צריך לבחור איך הוא הולך לבית ספר, ואיך הוא מנצל את הזמן הזה שהוא בבית ספר, ואיך הוא לומד בבית ספר, אוקיי? זה ברור שאותו דבר גם ללכת לעבודה, חייבים ללכת לעבודה, אבל זה עדיין בחירה, איך אני עושה את זה? אני צריכה לבחור לעשות את זה. צריך את האומץ, צריך את הנחישות, צריך את הרצון, אבל צריך לבחור. זאת בחירה מסוג אחד. הבחירה השנייה, זה בחירה על מה להסתכל, על מה אנחנו שמים את הדגש, אם אנחנו שמים את הדגש על התפל, או שמים את הדגש על העיקר. אנחנו רואים את זה בפרשת בעלותך, בסיפור של המן, למשל דוגמה בסיפור של המן, כתוב, והספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה, וישבו ויבכו גם בני ישראל ויאמרו, מי יאכילנו בשר? דיברנו על זה בפרשות הקודמות. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, ואת הקישואים, ואת האבטיחים, ואת החציר, ואת הבצלים, ואת השומים, ועתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אל המן איננו. נמאס לנו כבר לראות את המן הזה. והמן כזרע גד הוא ואינו כעין הבדולח. אז ברור שהפסוק האחרון זה מישהו מספר מה אמרו האנשים, ומישהו מספר כאילו מה ענו להם. כן, יש תשובה. והמן כזרע גד הוא ואינו כעין הבדולח. זאת אומרת, אתם אומרים שהמן פויה, מגעיל, אבל מישהו בא ואומר, והמן כזרע גד הוא ואינו כעין הבדולח. אנחנו יודעים שהאנשים שאכלו את המן, היה להם בטעם, כל מה שהם רצו שיהיה להם בטעם, אז כן, המן לפי התיאור באמת היה גרגיר יבש, ואפשר היה לתחון, אבל אפשר היה לתחון אותו ולעשות ממנו עוגות ומטעמים. אז זה תלוי איך אתה מסתכל, האם אתה מסתכל על המן כגרגיר יבש, שזה
או שאתה מסתכל על המן כגרי יבש, שאפשר, שיש לו פוטנציאל של המון דברים שאני יכולה לעשות איתו. זה תלוי בבחירה של הבן אדם, איך הוא בוחר להסתכל על זה. כן, זה גם זה וגם זה. תלוי איך מסתכלים על זה. אבל זה מוזר שהם מתמודדים ברגע שיש להם את הטעמים שהם רצו. אנחנו דיברנו על הפרשה הזאת, כשדיברנו על זה, על העניין הזה של התלונה, של ההתלוננות. דיברנו על זה שהרבה פעמים אנשים שמגיעים עוד הפעם לנקודת ציון כזאת, נקודת מעבר ממקום שהם מכירים למקום שהם לא מכירים, מתחיל להיות פחד, פחד מהלא ידוע. וכשמפחדים מהלא ידוע, נשענים על מה שהיה. היה אמנם נורא, אבל לפחות זה נורא שאני מכירה. אז כשאני מסתכלת אחורה בארגז, אני זוכרת גם בתוך הרע את כל מה שהיה. אני הופכת את זה לעצמי, כי לפחות אני מכירה את הדבר הזה. אז גם אם היה שם נורא רע, אני בוחרת לא להסתכל על הרע, ונזכרת באמת, היה להם הרבה אוכל שם. מתי הם אכלו אותו אני לא יודעת, כי הם עבדו כל הזמן, אבל זה לא שזה לא היה. אז הם מסתכלים על... יש עוד הרבה פירושים בתוך זה, הפירוש המאוד מלמעלה. אז על פי הרמב״ם, באמת, רוב הקשיים של בני האדם נובעים מהאופן שבו הם בוחרים להסתכל על המצב. את המצב הוא אף פעם לא רק כזה או רק כזה. המצב הוא לא אף פעם רק טוב או רק רע. ברמה כזאת או אחרת, כאילו דברים שהם באמת קשה לראות בהם את הטוב, אבל אין דבר שהוא לחלוטין רק כזה או רק כזה, מדבר בחיים הרגילים שלנו, זה תלוי איך בן אדם בוחר להסתכל על זה. לפי מה הוא אומר את זה? הוא מסתכל על הפסוק מספר שמות, שהקדוש ברוך הוא אומר, וחיזקתי את לב פרו. שהוא אומר, פרו ייתן לכם לצאת, אבל אז אני, וחיזקתי את לב פרו, והוא יצא וירדוף אחריכם. כן? אז מה הוא אומר? הוא אומר, בא להורות דווקא על חיזוק טבעו של פרו ולא על שינויו. זאת אומרת, מה הוא בא ואומר? זה לא שפרעו היה בן אדם טוב, והקדוש ברוך הוא שינה אותו לבן אדם רע בזה שהוא חיזק את הלב שלו, אלא מראש הלב שלו כבר היה חזק ולא גמיש ולא מתגמש ולא מעוניין לתת, הקדוש ברוך הוא רק חיזק אותו עוד יותר. זאת אומרת, הוא לא עשה בעניין הזה יש מאין. הוא לקח את מה שיש ורק חיזק אותו יותר. זאת אומרת, הוא חיזק את מה שכבר היה שם. הבחירה להיות במקום של אני לא מעוניין לשחרר את בני ישראל, להקשות את עצמי, את הבחירה של פרעה. הקדוש ברוך הוא רק העצים אותה, רק חיזק אותה. הוא לקח לו את הבחירה. בפעמים הראשונות כאילו הייתה לו בחירה, ואחרי, אני לא זוכרת, איזה מכה, כבר הוא לקח לו את הבחירה, כבר לא הייתה לו בחירה. אז עוד פעם, אז לפי הרמב״ם, זה מה שהוא אומר, כי זה הסוף כבר, וחיזקתי את לב פרעה, זה כבר אחרי המכה האחרונה זה שיצאתי. אפילו על זה הרמב״ם אומר, עדיין הייתה, הלב שלו כבר היה חזק, אבל הוא בחר לראות את זה ככה. ברגע שהוא כבר בחר לראות את זה ככה, כבר לא, כבר הקדוש ברוך הוא חיזק לו את הלב. הוא עשה לו את זה עוד יותר. אני הבנתי כאילו שיש איזשהו מקום כבר שבן אדם נלקחת ממנו הבחירה. כאילו אם הוא בחר לפעמים, אם הוא בחר לא נכון, אז באיזשהו שלב כבר... אין לו בחירה אחר כך. אני לא יודעת אם זה יכול להיות נכון, כי שערי תשובה לא ננעלים אף פעם. אז זה לא יכול להיות שבן אדם לא יכול לבחור לשנות ב-180 מעלות ולעשות תשובה. לא מבחינת התשובה, נגיד מבחינת התוצאה. על זה אנחנו מדברים, זה התוצאה. בן אדם תמיד יכול לבחור לשנות. כמו שפעם היה איזה מאמר של סיוון רב מאיר, שבדבל בן אדם, הסיגריה הראשונה כאילו זה מבחירה, ואחרי הסיגריה השנייה השלישית... זה כבר לא כל כך בחירה. אבל עדיין יש בחירה. עדיין יש בחירה. היא יותר קשה. אבל עדיין יש בחירה. אין דבר כזה שאין בחירה. כן, כן. או כמו סם למשל. גם הסיגריה הראשונה, הסיגריה הראשונה היא בחירה, והשנייה היא בחירה, והשלישית היא בחירה, והרביעית היא בחירה. בסיגריה ה-900 הרבה יותר קשה. כן. אבל זה עדיין בחירה להדליק סיגריה. כן, כן, אבל זה כאילו... זה תמיד עדיין בחירה. הבחירה אף פעם לא נלקחת מאיתנו. כן? הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, הבחירה שלנו אף פעם לא נלקחת מאיתנו. זה שאנחנו מושגחים ודברים, אני פעם, הסבירו לי את זה פעם, לא יודע, זה הבן שלי הסביר לי את זה פעם, בצורה שהצלחתי להבין את הרעיון הזה של הכל כתוב והרשות נתונה, כאילו, אז איפה הבחירה שלי?
אז מכיוון שהקדוש ברוך הוא נמצא לא בעולם הזה, אלא בעולמות אחרים, אז הוא נמצא מעבר לזמן, מעל הזמן. הקדוש ברוך הוא זה היה, הווה ויהיה. הוא קיים בכל הזמנים בו זמנית. המימד של הזמן זה מימד שהוא ייחודי לעולם שאנחנו נמצאים בו. רק פה יש לנו את העניין של הזמן. הזמן לא קיים בעולמות האחרים. הזמן הוא מימד כמו אורך, גובה, רוחב, עומק. יש גם מימד של זמן. אז אני בצומת שאני עומדת, לי יש בחירה חופשית כרגע, לך את הבחירה חופשית היום לגמרי, לבוא או לא לבוא לשיעור. כן. אף אחד לא השפיע לך על הבחירה הזאת. אבל מה זאת אומרת הכל כתוב? אז אם הכל כתוב, וכבר כתוב שאת אמורה להגיע לשיעור הזה, אז איפה בחרת? זה כאילו שאת נגיד ראית סרט, ואחר כך את יושבת ורואה את הסרט עוד הפעם. אז את יודעת מה השחקן הולך לעשות, ומה השחקנית הולכת להגיד, אבל הם, במקום שהם נמצאים בסרט, בוחרים לעשות, ובוחרים להגיד. אותו דבר אנחנו. אנחנו במקום שאנחנו נמצאים, באמת בצומת הזאת בוחרים, אבל הקדוש ברוך הוא כבר יודע מה אנחנו נעשה, כי הכל כתוב. הסרט הזה כבר נכתב. כן. התסריט הזה כבר נכתב. כי הוא כבר ראה את זה קורה. כי זה לא בזמן. אז רגע. עוד בוא נו. כן, כן. אפשר לעשות? כן, כן. אפשר טיפה מים, גילי? זה קצת מזעזע אותי. כי אם הכל כבר כתוב, אם הכל כבר כתוב ואנחנו אלה שבוחרים, אז אנחנו בוחרים את מה שכבר כתוב. אבל את לא יודעת את זה. אוקיי, רגע, תני לי לתני אוקיי. ואז, ואנחנו מתפללים לזה, אז איפה הבחירה שלנו? איפה? כי כבר הכל כתוב, אז מה זה משנה מה אני אעשה אם הכל כבר כתוב? כתוב בגלל שהוא ראה. אבל את עוד לא בחרת בזה. מה שאתה עשי זה, כאילו הבחירה... את לא פאפט, את לא פאפט שמושכים אותה בחוטים. אבל זה ככה זה נשמע. לא, זה לא. מכיוון שאת עדיין בצומת של החיים שלך עדיין בוחרת. זה שהקדוש ברוך הוא יכול לראות את זה מכיוון שהוא לא קשור לזמן שלנו, והוא יכול לראות את מה שכבר יהיה. אוקיי. מכיוון ש... קשה לנו להבין את זה, כי אנחנו חיים מוגבלים בתוך זמן. אז קשה לנו להבין מה זה עולם בלי זמן. זה כמו שיהיה קשה לנו להבין מה זה עולם בלי, לא יודעת, עומק. אנחנו לא יכולים להבין את זה, כי זה העולם שלנו. אנחנו מוגבלים גם בגוף שלנו, גם בשכל שלנו, וגם בעולם שלנו, הוא מוגבל. אז קשה להבין את הרעיון הזה, באמת אבסטרקטי, של יש ישות שנקראת הקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא יכולים להבין אותה, והוא לא כבול בכבלים שאנחנו כבולים אליהם בתוך העולם הזה, שאחד מהם זה הזמן. הוא לא כבול בזמן. אבל אם אנחנו לא היינו אומרים, הוא כבר כתב לנו. הוא כבר כתב לנו. הוא כבר יודע מה... אבל את לא יודעת. זה כמו ש... כן, אבל את לא יודעת. אבל אני עכשיו בשיעור, אני יודעת שהוא כבר כתב מה יקרה לי מחר. אז מה זה משנה מה אני אבחור היום, אם הוא כבר כתב, מה יהיה לי מחר? לא, הוא כתב בגלל שהוא ראה מה בחר. הוא כתב כי הוא, כבר, הוא רואה מה את בחרת מחר. את מבינה? הוא רואה את הסרט. הוא רואה, תקשיבי. הוא רואה שיש את הצופן התנכי, שאת יכולה, למשל, חזו את רצח רבין בתנך. אנחנו הולכים למקומות אחרים לגמרי, בוא נעלה. לא, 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 ממש אני לא. לא, זה לא, זה לא את זה אנחנו מדברים. לא, זה כתוב בתנך, לא בחר בשבילי. ועדיין הייתה לו בחירה. בוא לא ניכנס לזה. תקשיבי למשפט שאני אומרת לך, שהוא לא מצליח להתאפס בשכל שלנו. הקדוש ברוך הוא רואה עכשיו מה תבחרי מחר. אוקיי. אנחנו לא יכולים להבין את זה, כי אנחנו מוגבלים בתוך זמן, אנחנו חיים רק את ההווה. אני מבינה את זה. אם הוא רואה מה בחר. הוא רואה מה בחר. מה תבחרי. הוא רואה מה תבחרי, לא מה בחר. הוא רואה מה תבחרי. את כתבת את הסיפור. את בחרת. הוא פשוט רואה את זה. הוא נתן לך שויסר. הוא גם רואה מה תבחרי עוד 10 שנים. אבל אני דיברתי על משהו... אבל אני לא רוצה, אנחנו... בוא נעצור, כי אנחנו סוטים מהנושא, ואחר כך, אחרי השיעור, נוכל לפתוח ולדבר. אז דיברנו, אוקיי, אז על הרמב״ם, בוא נחזור לרמב״ם, שהרמב״ם אומר
שהקדוש ברוך הוא בעצם, שבני אדם מקשים על עצמם, מכיוון שהם בוחרים במה להתמקד, כן, או בעיקר או בתפל, בחיובי או בשלילי, ואז מהמקום הזה הם בוחרים, ואז קשה להם. כי אם בן אדם בוחר מתוך המקום הרע שלו, מתוך הסתכלות על התפל למשל, ולא על העיקר, אז הוא בוחר בדברים תפלים, והבחירות שלו נעשות תפלות, וההתנהלות שלו בעצם תפלה. לעומת בן אדם שבוחר להסתכל על העיקר, האם אני מסתכלת על המן כעל צפיחית בדבש, אינו כעין הבדולח, וזרע אגד, או האם אני מסתכלת על המן כעל גרגיר יבש. לפי זה גם אני מרגישה את הדברים, באיך שאני מסתכלת עליהם. כתוב בתלמוד, בא לטהר, מסייעין אותו. בא לטמא, פותחים לו. זאת אומרת, זה הכל תלוי בהתכווננות של הבן אדם לאן הוא בוחר ללכת. לאן שהוא בוחר ללכת, הוא הולך. מסייעים בידו. למה? כי זאת הבחירה של הבן אדם במה הוא בוחר. זוכרים שדיברנו על השדה שיורד עליו גשם, אותו גשם יורד מהשמיים על כל השדה, אבל בכל מקום יכול לגדול משהו אחר? אוקיי, כי זה תלוי מה בתוך האדמה עצמה. זה אותו רעיון. מהשמיים מסייעים. השמיים זה השפעה של סיוע, של טוב, של אור. לאן אני בוחרת לקחת את זה? זה תלוי בכיוון שלי. אם אני בוחרת ללכת עם זה שמאלה, אז אני אלך שמאלה. אם אני בוחרת ללכת ימינה, יסייעו לי גם ללכת ימינה. אין כאן עניין של שפיטה מה אני עושה. האם לסייע לי או לא לסייע לי? בכל מקרה יסייעו לי. אבל הבחירה היא שלי, במה אני בוחרת להתמקד. אנחנו יודעים שאחרי הלבבות נמשכים הפעולות, נכון? מה זאת אומרת? אם אני מרגישה בצורה מסוימת, אז גם מה שאני עושה זה פועל יוצא של ההרגשה שלי. לא אחרי המעשים נמשכים הפעולות? גם וגם. זה גם וגם. זה לא רק ככה או רק ככה. גם הלבבות נמשכים אחרי הפעולות, כן? אם למשל, ידוע למשל הניסוי, זה המקרר שלי עם המים, ידוע למשל הניסוי של לקחת ולשים עיפרון בפה, באיזשהו שלב בן אדם נהיה שמח, בין אם הוא רוצה או לא רוצה. למה? מכיוון שהשרירים של החיוך מעבירים מסרים למוח, של עכשיו טוב לנו. אז לצחוק באופן מלאכותי, אפילו לשים עיפרון בפה ככה. אני לא מדברת על לצחוק כרגע, אני מדברת בלי כלום, רק לשים ככה. מעניין. הצורה הזו של החיוך, הכפויה, כן, עליי, הצורה הזו של החיוך שולחת מסרים מהשרירים, נשלחים מסרים מצביעים לתוך המוח, שהוא מפרש את זה שעכשיו טוב לנו, אז הוא מתחיל להפריש דופמין, כן? ואז נהיה לנו טוב. אז לפעמים כשנחס לך, פשוט תחייכי, בכוח תחייכי. שימי עיפרון בפה ותחייכי. אוקיי? אז זה אחרי המעשים נמשכים הלבבות. אבל גם הפוך. גם הפוך. אם אני מחייכת, אם אני מרגישה טוב בלב שלי, אז אני אחייך. אז זה אותו דבר, זה עובר. זאת אומרת, אם בן אדם בוחר בדרך הטובה, השכר שלו זה טוב. אם בן אדם בוחר ברע, השכר שלו הוא לא טוב. מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה, בתחושה, בשכר. אז האדם צריך לבחור מתוך עצמו איך הוא מסתכל על המצב, על המציאות הנתונה. המציאות הנתונה היא אף פעם לא או שחור או לבן. היא תמיד גם וגם. כן? בדוגמה שהבאנו, אמן. אמן הוא גם וגם. תלוי איך אנחנו בוחרים להסתכל עליהם. הסוג השלישי של הבחירה, זו בחירה יוצרת. וגם בזה נתקלנו בפרשה שעברה. כן? המציאו, יצרו חג שלא היה. המציאו פסח שני. לא היית, אז עכשיו בשבילך זה נהדלה חזרה. זה דרמה שלמדנו עליה בשבוע שעבר. היו קבוצה של אנשים שלא זכו לעשות את הפסח ביהודה לד בניסן. למה? הם היו טמאים או שהם היו רחוקים ולא הגיעו. מיליון ואחת סיבות. הם לא זכו לקיים מצווה. הם פנו למשה ואמרו לו, למה ניגרע לבלתי הקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? למה הם כן ואנחנו לא? לא פייר. גם אנחנו רוצים לקיים את המצווה של קורבן פסח. למה גורעים? למה מחסירים מאיתנו? אנחנו לא גרועים.
לא באשמתנו, לא אשמתי שהיה לי מת והייתי תמעט מת, לא אשמתי שהייתי בדרך רחוקה ולא הגעתי, הייתי בשליחות, לא יודעת. זה מה שיצא, זה לא אישי, אני מבינה, זה לא אני עשיתי משהו, לא צריכים להניש אותי על זה, אני לא עשיתי שום דבר. הקדוש ברוך הוא מאוד התרגש מהאמונה תמימה, מהרצון הזה לקיים את המצווה, והוא הסכים איתם, והוא קבע חג נוסף שנקרא חג פסח שני. מתי? בדיוק חודש אחרי, בי"ד באייר, פסח שני, מועד ב'. היה לנו מועד א', עכשיו יש לנו מועד ב' לפסח, כן? בחודש השני, ב-14 יום, בין הארבעים יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלו. עכשיו תחשבו על זה, פסח, על שום מה אנחנו חוגגים פסח? יציאת מצרים. יציאת מצרים, מתי הייתה? י"ד בניסן. איך אפשר עוד הפעם יום הולדת? אותם יצאנו ממצרים בי"ד באדר. איך אפשר להמציא עוד חג? מסתבר שאפשר. הם יצרו כאן משהו. יש עניין של יצירה מתוך רצון אז אמיתי וכנה לקיים מצווה. לקיים מצווה. הרבי מלובביץ' כותב, זוהי רוח המסירות האמיתית לקיום רצון השם, להשתוקק, לעשות מצוות שאין עליהן חיוב מעיקר הדין. כן? כמו למשל, אתם, כולנו, שיושבות ולומדות תורה, אין לנו מצווה לשבת ללמוד תורה. אנחנו עושות את זה בגלל שאנחנו משתוקקות, הלב רוצה, זהו, הלב רוצה. אז אנחנו יוצרות את זה. אנחנו בוחרות ללמוד תורה, יצרנו לעצמנו משהו של קבע של יושבים וללמוד תורה. הקדוש ברוך הוא נותן כוחות לכל איש ישראל לבקש ולפעול גדולות ונצורות, אלא שהקדוש ברוך הוא ממתין לראות עד כמה הדבר נוגע בלב של הבן אדם. וכשהדבר נוגע באמת ומביא לדרישה של למה נגרע, למה לוקחים לי את זה, ממלא הקדוש ברוך הוא את רצונו של היהודי ונותן לו את מבוקשו. הזדמנות שנייה, הזדמנות שנייה לדברים שלא הלך לנו, הזדמנות שנייה ליחסים שעלו על סרטון, הזדמנות שנייה לדברים שיפקששו לנו, הזדמנות שנייה לדברים שאמרנו ולא היינו צריכים להגיד, הזדמנות שנייה ביני לבין עצמי, הדברים שאני רוצה לעשות ולא תמיד מצליח לי. אז הנה יש עוד הזדמנות שנייה, ועם הקדוש ברוך הוא תמיד יש עוד הזדמנות, תמיד יש הזדמנות שנייה. הוא אומר הרבי מלובביץ', עניינו של פסח שני הוא שאין דבר אבוד, תמיד ניתן לתקן. אפילו מי שהיה תמה, מי שהיה בדרך רוחקה, ואפילו אם הדבר נעשה לכם, לא באשמתכם, ברצונו למרות זאת ניתן לתקן. אז יש כאן עניין של בחירה יוצרת. בוחרים בכל מאודם ובכל הרצון שלהם לעשות את המצווה, יצרו חג. אז מהשמיים נותנים לנו הזדמנות שנייה, מהשמיים אומרים לנו, אף פעם שום דבר אף פעם לא עבוד, תמיד אפשר לתקן, אבל אנחנו צריכים לזכור שכדי לקבל את ההזדמנות השנייה הזאת, אנחנו צריכים לעשות כאן למטה איזשהו מהלך ולהניע אותה, שזה לרצות מאוד, לרצות מאוד מאוד. המאסטר קי זה לרצות, דיברנו על זה שהרצון, אותיות צינור, וזה המאסטר שיקי שפותח כל דלת. אם תרצו, יש, רק תבקשו, למה ניגרה? רק תבואו ותגידו למה ניגרה, ותקבלו חג, עשו לכם חג, כן? זה לא היה בתוכנית מהמקורית, אבל אם אתם כל כך רוצים, תפדלו, בבקשה, נוצר לנו חג. הרב אייל ורד אומר, זה אביון. מה זה אביון? הוא אומר, אני, זה אחד שאין לו, אבל גם לא חולם שיהיה לו, אז הוא אני. אבל אביון זה בא מהמילה מתאווה. אביון זה אחד שאין לו, אבל רוצה שיהיה לו. ומכיוון שהוא רוצה שיהיה לו, רוב הסיכויים שהוא יצא משם, האביון. אז החג הזה, חג פסח שני, הוא חג אין יאוש. חג האין יאוש, אבל זה תלוי בזה שלא נתייאש. זאת אומרת, כדי שנקבל את החג הזה של האין יאוש, צריך לא להתייאש. צריך לזעוק לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, למה ניגרע? גם אני רוצה. גם אני רוצה. גם אני רוצה שלום בית, גם אני רוצה שכל הילדים שלי יתחתנו, גם אני רוצה נכדים, גם אני רוצה פרנסה טובה, גם אני רוצה, למה אני גרה? למה? יש לך כל כך הרבה, תביא, אוקיי? אז אנחנו בוחרים, יש מאין, כאילו מי יש, אבל מאין אצלנו. הבחירה הרביעית,
זאת בחירה מאוד מעניינת, בחירה בין טוב לטוב. שזה בחירה מאוד מאוד מעניינת. אנחנו רואים את זה דרך יתרו. האם הוא יישאר עם עם ישראל או ילך הביתה? כתוב, ויאמר משה לחובב בן רעואל המדייני חותן משה. יש ליתרו שבע שמות, זה אחד מהם. נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר השם אותו אתן לכם, לך איתנו, מהמילה לך, לך איתנו, והטבנו לך, כי השם דיבר טוב על ישראל, ויאמר אליו, לא אלך, כי אם אל ארצי ואל מולדתי אלך, ויאמר, כאילו משה עונה לו, ליתרו, אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותנו במדבר, והיית לנו לעיניים. הוא אומר לו, כל כך עזרת לי, בזה שהגעת והצעת לי לקחת אנשים ולמנות אותם, שופטים ושוטרים וזקנים ויועצים ושלא נצא לדד, אתה עוזר לי, העיניים שלך עוזרות לי, אתה רואה את הדברים ממקום שאני לא רואה, אתה יש לך ניסיון בלנהל עם, להנהיג עם, להוביל עם, אנחנו צריכים אותך, בוא תהיה איתנו, תעזור לנו להיכנס לארץ ישראל, לבנות את זה כמו שצריך, תעזור לנו. והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא, אשר היטיב השם עמנו, והטבנו לך. זאת אומרת, את כל הטוב הזה, כן, שאתה נותן לנו, שהשם נותן לנו, זה יעשה לכולנו טוב, כדאי, זה יגביר את כולנו. אז בפני יתרו עומדות עכשיו שתי אפשרויות, ושתיהן טובות וראויות. אפשרות אחת, ללכת עם משה, להיכנס לעם ישראל, להישאר עם עם ישראל ולעזור למשה להיות היועץ שלו כמו שהוא היה עד עכשיו. אפשרות שנייה, ללכת הביתה. שתיהן טובות וראויות. המילה טוב, השורש טוב, מופיע בארבעת הפסוקים האלה חמש פעמים. טוב, טוב, היטבנו, היטבנו, נתיב, הטוב ייטיב. אז במה לבחור? פה התורה מלמדת אותנו, כשאנחנו עומדים בפני בחירה בין שני דברים שהם טובים, הבחירה היא בעצם מה יביא יותר תועלת לאחר, לא לי. מה יביא יותר תועלת לאחר? זה מה שהתורה מלמד אותנו. לא מה שיעשה לי יותר טוב, אלא מה שיעשה תועלת יותר לאחרים. ואנחנו יודעים הרי שמן הסתם שככל שאנחנו נותנים, אנחנו מקבלים. דיברנו על הצינור, צינור שמחובר לברז ופתוח בצד השני, והמים זורמים ויוצאים ממנו כל הזמן, כן? הוא נותן מים. אבל לא חשוב דבר לא חסר בו, כי כל הזמן הוא מתמלא במים חדשים מהברז. אז הצינור עצמו לא חסר לו שום דבר. הצינור עצמו כל הזמן מלא במים. להפך, אם אנחנו נסגור אותו, המים העומדים מתאפשים. הם נהיים אחורים, הם נהיים מסריחים, הם נהיים מגעילים. אבל כשהצינור פתוח, הוא כל הזמן מלא במים חיים חדשים ונקיים. אבל בן אדם שעומד בבחירה, נגיד בן זוג, מה אתה חושב? צריך לחשוב על הצד השני? אנחנו כרגע מדברים על בחירה בין טוב לטוב. נגיד בין שני בן זוג, ששניהם טובים. אוקיי, אז צריכים לבחור. אז מה, אז את חושבת על הצד השני? מה זה יועיל לצד השני? אני צריכה לחשוב על מה, אני צריכה לחשוב על השאלה הזאת, אני לא יכולה ככה לשלוף לך. בוא נדבר על זה אחר כך, אוקיי? תזכרי את זה וננסה לדון בזה אחר כך. אז כן, יתרו יכול להמשיך עם עם ישראל ולעזור לו מאוד, אבל למשה יש הרבה זקנים חכמים שהקדוש ברוך הוא הציל עליהם מרוחו, שמסוגלים לעזור לו מאוד. כתוב, ויצא משה וידבר אל העם את דברי השם, ויאסוף 70 איש מזקני העם, ויעמוד אותם סביבות האוהל, וירד השם בענן וידבר אליו, ויעצל מן הרוח אשר עליו, ויתן על 70 איש הזקנים, ויהי כנוח עליהם הרוח, ויתנבאו ולא יספו. זה לא נגמר, כן? זה, הרוח הזאת נשארה עליהם, והם המשיכו להיות באמת יד ימינו של משה. אבל בארצו, כשהוא הולך יתרו לארץ שלו, הוא יכול לגייר את כל העם שלו. הוא יכול להפוך את כולם ליהודים, וזה באמת מה שהוא הלך ועשה. אז איפה הוא יועיל יותר? איפה הוא יעשה? איפה מבחינתו התועלת תהיה הרבה יותר גדולה? כמובן כשהוא הולך לגייר את כל העם שלו. ולכן הבחירה היא, כשעומדים בחירה בין טוב, בין לעשות טוב בשני מקומות, למשל יש לך הזמנה לשני אירועים. שני אירועים באותו יום. שניהם זה טוב. אירוע זה דבר שמח. לבוא לאחל מזל טוב ולשמח קלה וחתן, שניהם טובים. אבל איפה את תועילי יותר אם את תגיעי? אז מסתכלת כמה אני קרובה לאנשים האלה, למי זה יעשה טוב במיוחד אם אני אגיע.
האם בחתונה המדהימה, נהדרת, עם השירות וההפקה הלא נורמלית, בתוך האלף איש באמת יראו אותי? ובאמת אני אשפיע על השמחה של בעלי השמחה? או אם אני אלך לחתונה השנייה, שהיא קטנה יותר ולא מגיעים הרבה אנשים, אבל זה שאני אגיע, יעזור מאוד לשמח את, את בעלי השמחה ואת החתן מגלה. איפה אני יועיל יותר? משם אנחנו בוחרים. זאת בעצם הבחירה הכי טהורה שיש. כי מתי אנחנו בוחרים באמת? אנחנו באמת בוחרים כשזה באמת שני דברים שהם בעלי ערך זהה או משקל דומה. שני דברים שהם כאילו דומים. בזה אנחנו בוחרים. אחרת זו העדפה, זה לא בחירה. זאת אומרת, אם אומרים לי, האם את, מה את בוחרת לאכול, חביתה או סטייק, זה לא ממש בחירה. אז זה מה אני מעדיפה, אם אני מעדיפה סטייק או מעדיפה ביצה. אבל אם שואלים אותי, אם את מעדיפה סטייק אנטריקוט או סטייק, לא יודעת, עצם, אז הבחירה היא כאן באמת בין שני סטייקים. אני בוחרת בין שני דברים שהם די דומים. אז זאת בחירה. אבל לבחור בין סטייק לביצה זה לא בחירה. זה העדפה, אם אני מעדיפה עכשיו לאכול בשר או מעדיפה לאכול חביתה. לבחור בין סטייק לסטייק זאת בחירה. אנחנו אומרים בברכות התורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. מה זאת אומרת? אשר בחר בנו. ממה הוא בחר בנו? מכל העמים. זאת אומרת, היו הרבה עמים, ומכל העמים את העם שלנו הוא בחר. הוא באמת בחר. כי כולנו היינו אותו דבר, כולנו את זה עם וזה עם וזה עם וזה עם וזה עם. אז הוא בחר אותנו מכל העמים. אנחנו אותו דבר, כולנו בני אדם. כל העמים הם בני אדם, כולם יש לנו אותו דבר, אותו מבנה. אבל אותנו הוא בחר מכל העמים. הוא בחר מתוך משהו שהוא אותו דבר, מתוך משהו זה. וזאת באמת בחירה אמיתית. לא העדפה, אלא בחירה אמיתית. והבחירה החמישית, סוג הבחירה החמישי, הוא קורא לו בחירה מורדת, מרידה. כתוב בתורה שבני ישראל היו אמורים לנוע על פי הענן, על פי השם יסעו בני ישראל ועל פי השם יחנו, כל ימי אשר ישכון הענן על המשכן יחנו. ומה קורה כשמרים לוקה בצרת וצריכה לשבת בהסגר שבעה ימים? מה עושה העם? לא מעניין אותם אם הענן נע או לא נע. ותסגר מרים מחוץ למחנה שבעת ימים, והעם לא נסע עד היאסף מרים. הם לא היו מוכנים לעזב אותה. כותב הספורנו, ועוד איזה בחירה, והעם לא נסע, אף על פי שהענן שר מעל האוהל, וכתיב, ובעלות הענן מעל המשכן ניסו בני ישראל בכל מסעיהם, מכל מקום לא נסעו, שהכירו שלא נעלה, אז, אלא להרחיק המצורת. הם הבינו שהקדוש ברוך הוא רוצה להסיע אותם כדי להתרחק ממרים. אבל הם לא מוכנים להתרחק ממרים. למה? הם הכירו לטובה. הם בחרו לראות טוב. רש"י כותב, והעם לא נסע, זה כבוד חלק לה המקום בשביל שעה אחת שנתעכבה למשה כשהושלח ליאור, שנאמר, ותתצב אחותו מרחוק. על זה שהיא חיכתה. שעה אחת לראות מה יעלה בגורלו של משה, עבור זה היא זכתה שהעם יחכה לה שבוע שלם. אז זה מרידה, כי הציווי של הקדוש ברוך הוא זה על פי הענן יישאו ועל פי הענן יחנו. אם הענן מתרומם מעל המחנה, זה אומר סע, ואם הענן עוצר, זה אומר לחנות. ולמרות שהענן יתרומם, העם אמר, סליחה לא, אבל אנחנו לא נוסעים, אנחנו נשארים. זאת מרידה, אבל זו בחירה שמורדת בציווי האלוקי. זה מרידה חיובית. זה מרידה חיובית. בדרך כלל מרידה יש לקונוטציה שלילית. כן, הם מרדו בציווי האלוקי, אבל הם לא מרדו עבור עצמם. הם מרדו עבורה. הם עשו את זה בשבילה. אם את עושה את זה למען בן אדם אחר שמגיע לו, שתכירי לו טובה ותכירי לו, כן? את פועלת בניגוד לצו האלוקי. אז אני לא יכולה להגיד לך לא לעשות מצוות. אנחנו לא מדברים על להפר מצוות. אבל כן, לפעמים כן. לפעמים זה, יש עניין. זאת גם בחירה. לפעמים הבחירה היא יכולה להיות מרידה בסמכות המקומית, בחוקים של, לא יודעת.
לא, לא, לא עלה לי כרגע דוגמה בראש, מנסה לחשוב על איזה, סליחה. כמו שדיברו על נאצים, היה חוק לעשות כך וכך, ויש חלק שמרדו. שמרדו, נכון, סיכנו את נפשם למען אנשים אחרים, כן, לגמרי, נכון? כן. אז הם מרדו בציווי המקומי, בחוק המקומי. אני חושבת שאת מתכוונת לציווי אלוקי ולא אנושי. אז אני אמרתי שאני לא יכולה לתת היתר לא לעשות מצוות. אני גם הבנתי אותה, אבל אני לא, לא עולה לי כרגע בראש, ואני לא יודעת, לא יודעת. מהתורה זאת הדוגמה שיש לנו. אז זה שהסוג של הבחירה הזה קיים. לאו דווקא בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אלא בכלל, כי אנחנו לוקחים את זה לשיעור לחיים שלנו, הבחירות שאנחנו עושים. אז הבחירה שאני עושה ומורדת בצו, לא, בצו, לא יודעת. השאלה אם זה ציווי אלוקי לנסוע חנן, או שזה מנהג שהם... לא, זה ציווי, כתוב, כתוב לגמרי. על פי השם יישאו בני ישראל, ועל פי השם יחנו, כל אשר ישכון הענן על המשכן יחנו, ככה כתוב. ומה הם כתוב? וספורנו אומר שהם לא נשאו, אפילו שהענן שר מעל האוהל הם לא נשאו. אבל הענן שר למרות שזה כבר היה כתוב? זה מה? כלומר... אלוהים, כמו שאמרתי, אתה רואה כל הסנריו, יודע מה הם עמדו לעשות, הם גם עמדו למרוד, אז בכל זאת הוא הסתרנן. כן, הוא לא יכול, הסרט ממשיך לנוע, הסרט, אתה עדיין תקוע בזה. הוא לא יכול. לא, לא תקוע. זה הדרך שלא להעיר לנו פנים. פה יש לנו את הבחירה. אז אנחנו צריכים אבל לזכור שיחד עם ה... עם הבחירה מגיעה גם האפשרות ליפול, לבחור לא נכון וליפול, וזה חייבים גם לזכור. זאת אומרת, יש לנו את חופש הבחירה, יש לנו את האפשרות לבחור, אבל האפשרות לבחור היא אפשרות של מבוגרים, זה לא של ילדים, נכון? אמרנו, ילדים בוחרים בשבילהם, עושים בשבילהם, אתה תקום, אתה תשנו, אתה תאכלו, מה תאכלו. לא נותנים להם הרבה לבחור, נותנים להם לבחור בין קוטג' לגבינה לבנה. אבל כשבן אדם בוחר בעצמו את ההתנהלות של החיים שלו, את התנהגות שלו, את הדברים שהוא עושה, אומר, מתקדם, הוא בעצם פותח בפני עצמו גם דלת של אפשרות של להיכשל, של נפילה. שלח לך, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ורשי מפרש לנו, שלח לך לדעתך. אני אינני מצווה לך. מה הוא בעצם אומר לו הקדוש ברוך הוא? יש הרי שלב מסוים בגידול ילדים שאי אפשר כבר להנחית יותר הוראות. עברנו את השלב הזה. אי אפשר להגיד כבר לילד מה לעשות, הוא כבר גדול. אני לא מדברת על גיל שנתיים הנורא, על גיל המרידה, אבל יש איזה שלב שילד מתחיל להתבגר, ואי אפשר כבר להגיד לו מה לעשות. כדי להביא למצב שהדברים יעשו בבית בהתאם למה שאנחנו רוצים שזה יעשה, אנחנו צריכים להגיע למצב שיהיה לנו שיתוף פעולה עם הילד מרצונו. אי אפשר להורות לו, הוא לא מציית כבר באופן עיוור, אנחנו צריכים להגיע למצב שהוא ירצה, לשתף פעולה. שאם אני מבקשת להיכנס למקלחת, הוא יסכים להיכנס למקלחת, כי אני לא יכולה בכוח להכניס אותו למקלחת. אי אפשר. זה לא בגלל שאני פיזית לא יכולה, זה לא נכון לגדל ככה ילדים בכוחניות. זה שאני יותר גדולה וחזקה, זה לא אומר שמותר לי, זה לא הרעיון. וגם, זה דבר אחד, ומצד שני גם הילד עצמו רוצה עצמאות, הוא רוצה לבד, אני לבד, אני לבד, אני לבד, אני לבד. זה בגילאים קטנים יותר, וגם בגילאים גדולים יותר, אני לבד נוגע בדברים הרבה יותר מהותיים, זה לא רק אני לבד מתלבש עם הכל הפוך, או אני לבד ינקה את עצמי בשירותים, וזה לא ממש מתעכב וצריכים לעזור. הבחירות שילדים יותר בוגרים כבר עושים, זה בחירות שנוגעות כבר... אם זה לא נעשה כמו שצריך, זה יכול לפגוע בהם. אז זה אי אפשר, because I said so. אי אפשר, צריך להגיע לשיתוף פעולה. אז בגיל הזה, אז בגילאים האלה, כשילד מגיע למצב שהוא מעוניין לבחור בעצמו, מה שאנחנו כהורים יכולים לעשות, אנחנו מוזמנים לעשות, נדרשים לעשות, זה להביע דעה. לכוון, לייעץ, להציע קווי מחשבה, לפתוח ערוצי תקשורת, לנסות להשפיע בצורה של שיחה מתוך דיבור, אבל עדיין להשאיר את הדלת פתוחה אם אתה עדיין
לא חושב כמוני ואני לא מצליחה לשכנע אותך, ואתה רוצה לעשות מה שאתה רוצה, תעשה. אוקיי? וזה מה שאומר לו בעצם הקדוש ברוך, זה מה שרש"י מסביר לנו. שלח לך לדעתך, אני אינני מצווה לך, אני לא חושב שצריך. אני, אין לי שום עניין לשלוח מרגלים, לשלוח תיירים, לשלוח לטור את הארץ. אני אמרתי לכם, זאת ארץ זדבת חלב ודבש, והעמים שיושבים בה, הם יפלו בפניכם, כי אני אדאג לזה שהם יפלו בפניכם. לא תהיה לכם שום בעיה. אבל אתם עדיין מתעקשים לעשות את זה בדרך שלכם? אתם מתעקשים לשלוח שליחים שיתורו את הארץ? אני לא יכול בכוח עכשיו. אני לא יכול להכריח אתכם. אני לא יכול כמו במעמד הר סיני לכפות עליכם הר כגיגית ולהגיד לכם קבלו את התורה, תבחרו לקבל את התורה, אתם חייבים. אני לא יכול לעשות את זה. עכשיו אתם כבר גדלתם, עכשיו אתם צריכים לבחור בזה לבד. אבל אם אתם לא מעוניינים לשמוע בדעתי, תפדלו, לבד תעשו. אבל יש לכם, תדעו שבן אדם יש לו בוחר לבחור, הוא גם בוחר את האפשרות בלהיכשל, בליפון. עכשיו, ילדים חייבים לעשות את זה, כי יש לנו את השלב שנקרא ספרציה אינדיבידואציה. השלב שבו ילד מפריד את עצמו מהיחידה, מההורים, מהאימא, מהאבא, כדי למצוא את הייחודיות שלו, את האני שלו, את האנושיות שלו, את מי שהוא. הוא חייב למצוא את עצמו. הוא לא יכול למצוא את עצמו כשהוא שזור בתוך אבא ואמא, בעיקר בתוך אמא, כמו ילד קטן ששזור בתוך אמא. הוא חייב לעשות מרחק. והמרחק הזה, זה צריך להיפרד קצת. צריך להיפרד כדי למצוא את עצמו. גיל ההתבגרות, זה גיל ההתבגרות. אז המרידה של גיל ההתבגרות זה דבר בריא. הבעיטה הזאת בהורים, לא בצורה מכוערת, כן? זה דבר בריא וצריך שיקרה. כי זה שלב הכרחי בהתפתחות תקינה ובריאה של נפש של כל בן אדם. אבל היום אומרים שגיל ההתבגרות כבר מתחיל יותר מוקדם. נכון, גיל ההתבגרות מתחיל בערך בגיל 11, 10-11, כן? גיל ההתבגרות מבחינה טרמינולוגית מתחיל כשמתחילים ההורמונים להשתנות, כשמתחיל השתנות הורמונלית בגוף, והיא מתחילה היום מוקדם, הוא גם מסתיים הרבה יותר מאוחר מפעם. היום גיל ההתבגרות מסתיים בערך בגיל 30. לא יכול להיות להתחיל תחשבי, סליחה? כן, שמתחיל שינויים הורמונליים, בוודאי. ברגע שמתחילים שינויים הורמונליים, המוח משתנה. וגיל ההתבגרות זה הגיל שבו הפרונטלוב מתחיל להתפתח וצורת חשיבה מתחילה להשתנות, שזה כבר לא חשיבה ילדית אלא חשיבה יותר בוגרת, אבל צריך לאמן את המוח הזה לחשוב, וההורמונים מטריפים. אז שלח לך, ורש"י מפרש לנו, שלח לך לדעתך, אני אינני מצווה לך, אני לא חושב שצריך, אני כבר הבטחתי ארץ זבת חלב ודבש, אני כבר אמרתי לכם שהכל יהיה בסדר. אתם עדיין בוחרים, נימקתי, הסברתי בשלושה עתקים, הכל. אתם עדיין, אבל אתה עדיין רוצה לבחור אחרת? עליך. תדע שאתה יכול גם ליפול. ואז אנחנו כהורים זזים, ומאפשרים לילד שלנו להתנסות בבחירה שלו, ואם הוא נופל, מתפקידנו כהורים להיות שם, לתמוך, לחבק, ולפקוט איתו. לא להגיד, לא, אמרתי לך, אתה רואה? מגיע לך. זה לא העניין של הורות. ההורות היא כאן, באמת להיות הורה, זה באמת לאפשר לילד לבחור, אבל להיות שם כדי לאסוף אותו כשהוא נופל. לתת לו את התמיכה כשהוא נופל. אז את לא, אז את לא. יש עניין, יש את שלושת הבטים. בריאות, בטיחות וביטחון. באלה, באיזה דברים שלא לא מסכנים. זה שהוא בוחר לקחת את האוטו בגיל 15, הוא לא יכול. זה גם נגד החוק וגם אני אפשר. מדברים על בחירות של התנהלות, של יש גם דברים שהם נגד החוק, הוא לא יכול לבחור ללכת לבית ספר. זה נגד החוק, חייבים לשלוח את הילדים לבית ספר. הוא לא יכול לבחור לא להתחסן. יש דברים שאי אפשר. מדברים על בחירות, על בחירות. לסדר את החדר? כן. לא, זה לא בחירה לסדר את החדר. זה לא בחירה, לא. זה לא בחירה. זה בחירה ללמוד בבחינה או לא. לבחירה לעשות שיעורים או לא לעשות שיעורים, זאת בחירה של הילד, אוקיי? זאת בחירה של הילד לאיזה מגמה ללכת בבית ספר, זאת בחירה של הילד. לסדר את החדר זה לא בחירה? לא, זה לא בחירה. אז
כאילו, בקטע הזה, את כן יכולה להגיד לו... אני יכולה להגיד לו עוד מחרתיים, לסוס בן 16. לא, נגיד. אני צריכה להגיע איתו למצב שהוא ירצה לשתף איתי פעולה. דיברנו על זה כבר. אנחנו נדבר על זה אחרי השיעור. צריך להגיע למצב שהילד מוכן ומסכים לשתף איתי פעולה. אחרת נכנסים למאבקי כוח, ובמאבקי כוח... זה מלחמה, ובמלחמה כולם מפסידים. אבל את יכולה להגיד לו, אם אתה לא מסדר, אתה לא יוצא עם חברים. את יכולה להגיד לו עד מחרתיים. עד מחרתיים את יכולה להגיד לו. הוא ילך עם החברים שלו על הפך ועל חמתך. אולי לא כשהוא בן 13, אבל כשהוא בן 17 הוא ילך. ומה עשית בזה? קלקלת היחסים שלך עם הילד שלך. הוא לא משתף אותך, הוא לא מדבר איתך, הוא לא חבר שלך. אין לו יחסים חבריים איתך. אז מה זה שווה? אני לא אומרת שהורה צריך להיות חבר של הילד שלו, אבל צריך שיהיה יחסים חבריים, אפשרות ליחסים חבריים, יחסים טובים, שאפשר לשבת ולשוחח ולדבר, שלילד תמיד יכול למצוא בך כתובת, לפרוק את מה שיושב לו על הלב ולהתייעץ איתך, לשמוע את דעתך. כי את לא כופה עליו, אלא את תומכת בו. את לא יכולה להכריח לסדר את החדר. את לא יכולה לאיים עליו עד מחרתיים, אתה לא תלך, מה תחזיקי, תעמדי בדלת כמו רולה, לא תנינו לצאת, הוא פי ארבע ממך בגודל כבר, איך תחזיקי אותו בתוך הבית? אי אפשר בכוח. כן, אבל יש כאן חוקי הבית. כן, זה נורא, זה יפה. אני עוד אומרת, אני לא אומרת שלא יהיה חוקים, חייבים להיות חוקים, חייבים להיות גבולות, אבל אי אפשר להכריח ילדים מתבגרים לאכוף עליהם את החוקים כמו שאוכפים אותם על ילד בן 3, אי אפשר. ילד שלו, תגידי, אם לא תתקלח, לא תקבל סוכריה, הוא ירוץ. אז זה לא עובד על ילד בן 15, 16, 17. צריך כבר דברים אחרים. אז כשזה לא מצליח, המחיר כבד. והמחיר הכבד שמשלמים המרגלים, או משלם כל עם ישראל, המחיר הוא יום לשנה. במספר הימים אשר תרתם את הארץ, 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, תישאו את אבונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי. דיברנו על זה כבר. זה לא עונג' תוצאה. העולם שלנו, הבריאה שלנו נבראה, אני מצטערת, הבריאה שלנו נבראה עם חוקים, עם התנהלות שהם טבעיים, ואנחנו לא מדברים פה על עונש, מדברים פה על תוצאה טבעית. זה מה שעשיתם, זאת התוצאה. יצאת לחוף הים ובלי הגנה ולא ישבת בצל, נשרף. זה לא עונש, זה תוצאה. זה מה שקורה כשלא דואגים לעצמנו, וזה מה שקרה. זה תבוא בבריאה החוק הזה, כן? אתם הסרתם את הלב שלכם ממני, בחרתם לראות את הרע ולא את הטוב, וזו התוצאה. במקום להיכנס עכשיו לארץ ישראל, אנחנו צריכים לנקות את הרע הזה, וזה ייקח שנה ליום. 40 יום הייתם בארץ, יום לשנה, יום לשנה. זה ייקח 40 יום לנקות את הרע הזה, לנקות את מה שהכנסתם לפה, כדי לנקות את הסלייט, לעשות אותו נקי מחדש. זו תוצאה טבעית, זה לא עונש. הדור הזה שבחר להיות רע, לא ייכנס לארץ ישראל. וככה נולד לנו תשעה באב. פה נולד לנו תשעה, בנקודת הזמן הזו, נולד לנו תשעה באב. כתוב בגמרא במסכת תענית, ותישא כל העדה, ויתנו את כולם, ויבכו העם בלילה ההוא. אמר רבה, אמר רבי יוחנן, אותו הלילה ליל תשעה באב היה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני קובע לכם בכייה לדורות. אתם בוכים על שום דבר, אתם בוכים על דמיונות, זה הכל דמיונות שלכם. לא ראיתם נכון, אבל אני עכשיו אתן לכם סיבה באמת לבכות. זאת תהיה סיבה לבכות. תשעה באב זה היום שבו חטאו המרגלים בהוצאת דיבה על הארץ, זה היום שבו חרב לנו בית המקדש הראשון, וזה היום שבו חרב לנו גם בית המקדש השני. אנחנו בשבוע הבא יהיה לנו שיעור לראש חודש תמוז, ואנחנו מתחילים להיכנס לימים הקשים האלה של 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 17 בתמוז. ובעצם זה הכל מחוסר אהבה. אוקיי. זה הכל מחוסר אהבה. זה חסרה כאן אהבה. ובוא נראה איפה חסרה אהבה. הרב אברהם מלמד כותב ככה. המרגלים
חטאו בכך שהם לא הבינו את הערך של הארץ, והם לא אהבו אותה, את הארץ. הם לא ראו את הטוב שבה, ולכן הם לא יכלו לאהוב אותה. ומכיוון שהם לא יכלו לאהוב אותה, כל מה שהם ראו רק את הקשיים באיך נכבוש אותה. שכחו שהבטיחו להם שלא יהיה קשיים. ואז נפל ליבם, והם התחילו למצוא לעצמם נימוקים וטענות מדוע אי אפשר להיכנס לארץ. עד שלבסוף הם האמינו שאי אפשר לכבוש לארץ ישראל. זה הם כזה... והכל התחיל מזה שפשוט לא אהבו את הארץ, לא מצא חן בעיניים הארץ. כתוב, ואם עשו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו. לעומתם, יהושע וכלב, יהושע בן נון וכלב בן יפונה, אהבו את הארץ. הם אהבו את הארץ כי הם גם חיברו את עצמם בכניסה לארץ ישראל, קודם כל לאבות. כי דבר ראשון שהם עשו כשהם נכנסו לארץ ישראל, הם עשו, לקחו אזימות ימינה והלכו לחברון, לקברי האבות, להשתתח על קברי האבות. קודם כל, דבר ראשון הם עשו. הם לא נכנסו והתחילו להסתובב בארץ. קודם כל חיברו את עצמם למקור, חיברו אותם, את עצמם לאברהם, יצחק ויעקב. הם לא עשו הכל ביחד, כל המרחב? לא, הם נפרדו בקטע הזה. הם נפרדו בשלב הזה. יהושע בן נון וכלב בן יפונה הלכו והשתתחו על קברי האבות, התחברו למקור, הזכיר, כן. ושאר עשרת השבטים, אני חושבת שאחד מהם היה משבט אפרים, והשני, אני לא זוכרת מאיפה היה. הם גם היו הראשונים שקיבלו נחלה בארץ ישראל, אפרים ולא זוכרת. לא, לא זוכרת. יכול להיות יהודה. אפרים ויהודה הם היו הראשונים, אם אני לא טועה, לקבל את נחלה בארץ ישראל. כי הם, גם, הם הגיעו גם עם, עם, עם ניירות, עם כתוב, עם ציורים, עם, עם ציירות, הם, בכל מקרה. הם האמינו שאפשר לכבוש את הארץ, והם אמרו, טובה הארץ מאוד מאוד, הלא נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. אז האופן שבו אנחנו רואים את עצמנו, משפיע על האופן שבו אנחנו רואים אחרים ואת העולם. תחשבו על זה, דור המדבר זה דור של עבדים. דור של 210 שנה, דורות על גבי דורות של עבדים. הקדוש ברוך הוא אמנם הוציא את בני ישראל, את הדור הזה ממצרים, ואמר, בנים אתם להשם. הוא נתן להם מעמד של קדושה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. והוא הודיע להם גם, אתם עם הסגולה שלי, והייתם לי לעם סגולה מכל העמים. אבל בתוך תוכם זה לא שינה שום דבר. בתוך תוכם הם המשיכו להרגיש עבדים, קטנים, לא משמעותיים, ומפחדים נורא מסמכות. כל דבר נראה להם יותר גדול מלהם. כתוב, ומה מספרים המרגלים? ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים. מה זה אומר? שמישהו רואה את האנשים האחרים כענקים, זה אומר לגביו שהוא מרגיש קטן נורא. קטן נורא הוא מרגיש. ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. הנה הם אומרים את זה. אנחנו ראינו את עצמנו כחגבים, ולכן גם הם ראו אותנו ככה. אנחנו כאלה לא משמעותיים כמו חגב שאפשר לדרוך עליו ולהעלים אותו בשנייה. כאלה קטנים ולא משמעותיים אנחנו. זה מפחיד נורא. העיניים אבל רואות מה שהלב מרגיש. הראייה היא תמיד סובייקטיבית, הראייה היא תמיד דרך המשקפיים של הנשמה של עצמנו, של העולם הפנימי שלנו. אנחנו רואים את מה שאנחנו מסוגלים לראות. זה המשקפיים, זאת ההדשה שלנו. ובגלל זה גם מצוות ציצית מגיעה לנו בסוף הפרשה. יש קשר בין המצוות ציצית למצוות המרגלים, כי למה אנחנו שמים את הציצית? להזכיר לנו. ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. נכון? הם יצאו לטור את הארץ והם ראו דברים לא נכונים בעיניים שלהם, כי הלב שלהם היה במקום לא נכון. הם יצאו, אפשר להוציא את דור המדבר ממצרים, אבל אי אפשר להוציא את מצרים מדור המדבר. אפשר להוציא בן אדם ממקום מסוים, פיזית, אבל אם הוא לא מוציא את הדבר הזה מהלב שלו, הוא עדיין נשאר שם. הם עדיין עבדים, הם רואים את עצמם כעבדים, הם רואים את עצמם כקטנים, כלא משמעתיים, כלא חשובים, הכל מפחיד אותם, נורא.
נפילים בני ענק, חגבים נהיה בעינינו, כן? הם פירשו את המציאות מתוך המקום הנחות הפנימי שלהם, הם פירשו את המציאות מפחידה, ענקים, נפילים, נורא מפחיד. אבל זה המציאות הפנימית שלהם, זה המציאות הסובייקטיבית שלהם, זה לא המציאות האובייקטיבית שלהם. הם לא צריכים להיענש, זה לא עונש, אמרנו כבר, זה תוצאה, אף אחד לא יעניש אף אחד. משפחת האומנה שלהם, כן, המצרים, המצרית, המצרים עצמם, הם לא אהבו את בני ישראל, הם לא העריכו את בני ישראל, וכשילד גדל עם הורה שלא אוהב אותו, ולא מעריך אותו, ולא מסתכל עליו בעיניים מעריצות, הילד לא יודע איך זה מרגיש להיות אהוב. הוא לא יודע איך זה מרגיש להיות חשוב. הוא לא מרגיש איך זה להיות משמעותי. הוא לא יודע איך זה מרגיש. ובן אדם שלא יודע איך משהו מרגיש, לא יכול לתת את זה. קודם כל זה העולם שלו, זה מה שהוא רואה. ודבר שני, הוא גם לא יוכל לתת את זה באופן טבעי לדור הבא, לילדים שלו. אז חשוב היה את הדור הזה, אי אפשר איתכם, כי אתם לא מסוגלים לראות את הדברים כמו שהם. זה לא בריא בשבילכם שהעם יתחיל מהנקודה הזאת. העם צריך להתחיל מנקודה אחרת, כי בן אדם לא יכול לתת מה שאין לו. הורה לא באמת יכול לגרום לילד שלו להרגיש משמעותי, להרגיש יכול, להרגיש מסוגל, להרגיש בעל ביטחון עצמי. הורה לא יכול לעשות את זה, זה לא עובר באוסמוזה. הדרך האחידה שמה שההורה כן יכול לעשות, זה לאהוב את הילד שלו מספיק, ולהיות הורה טוב מספיק, ולספק לילד שלו מספיק הזדמנויות בטוחות ותומכות להתנסות בחיים, כדי שדרך ההתנסויות שלו הוא יקבל תחושת משמעות. דרך ההתנסויות האלה הוא יקבל תחושת ערך. דרך ההתנסויות שלו הוא יקבל ביטחון עצמי. דרך ההתנסויות שלו הוא ירגיש משמעותי וחשוב ואהוב. אוקיי? ואת זה ילד יכול לעשות רק שיש לו סביבה באמת שגורמת לו ביטחון ותומכת ואוהבת בו, ואוהבת אותו. כן? ואת זה הדור של המדבר לא יכל לעשות, כי הם לא ספגו את זה בילדות שלהם. זאת אומרת, אם אנחנו שואלים, האם באמת הראייה טוב זאת בחירה חופשית? כן, אבל לא פשוט, כמו עם הסיגריות. מי שגדל בבית כזה נהדר, הבחירה החופשית שלו קלה מאוד, ולראות טוב ולאהוב ולתת את כל ולראות את כולם כשווים אליך, כי אתה מרגיש בעל ערך. אבל כשאתה גדל במקום שבו אתה מרגיש אפס וקטן ולא חשוב ולא משמעותי ולא בעל ערך, אז הבחירה החופשית שלך היא קיימת, אבל היא הרבה יותר קטנה, היא הרבה יותר צרה, הרבה יותר קשה. את הבן אדם צריך לעשות על עצמו הרבה יותר עבודה בשביל להגיע למקום שהוא יוכל להסתכל על העולם מתוך עיניים כאלה, של מי שגדל בצורה הזאת יש לו את זה, אוקיי? ושני המצבים שבהם בן אדם לא מגיע לעולם עם הכלים האלה, זה שני המצבים הקיצוניים של פינוק, או חס וחלילה מהצד השני, הזנחה. ולמה? כי בשני המצבים הילדים, זה נמצא בשני הקצוות של גדילה, חינוך שהוא קשה מאוד. אבל תלמה ברעב, שהייתה אחת המורות שלי במכון אדלר, תמיד הייתה אומרת שאם חס וחלילה צריך לבחור בין פינוק להזנחה, הזנחה עדיף. למה? למה? כי ילד שמזניחים אותו לפחות מגלה את הכוחות שלו, ויש לו כוחות להתמודד עם עם העתיד שלו, עם החיים שלו, עם הקשיים שהחיים מזמנים. ילד מפונק זה ילד חלש שלא מגלה ולא יודע ולא מודע לכוחות של עצמו, והוא גדל לתוך מציאות בוגרת שבה אין לו שום כלים להתמודד עם העולם. הכל גדול עליו, הכל קשה לו. נפילים ואנחנו חגבים. זה הקטע, או בהזנחה או בפינוק. ואם עשו בארץ חמדה, לא האמינו לדברו. זה כתוב בתהילים.
ומלמד אותנו האדמור מסלונים, הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברזובסקי, שעוד הפעם רוצה להודות לרב מנחם וייס על הספרים שהוא נתן לי במתנה, זה פשוט, פשוט תענוג. מה הוא אומר? כתוב במשלי, מוסר השם בני אל תמאס, והוא מסביר לנו שהמוסר שהקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, הוא, המוסר הוא כזה, בני, אתה הרי בני, אתה בן מלך, אל תמאס, אל תמאס עצמך בהנהגה שאינה הולמת את בן מלך. אל תשים את עצמך במקום הזה, שאתה מואס בעצמך, שנמאס לך מעצמך, שאתה לא מעריך את עצמך מספיק, ולכן אתה לא מתנהג כבן מלך. אתה בן מלך. אתה צריך לזכור את זה שאתה בן מלך. מוסר השם זה, אתה בני. אל תמאס בעצמך. תזכור שאתה בן מלך. אל תסתכל על עצמך בעיניים כאלה, לא טובות. כשאתה מרגיש מאוס, אז אתה בוחר לראות את עצמך מאוס, ואז אתה חושב שכולם יותר טובים ממך, ואתה טועה, אתה בן מלך. כל הדברים החיצוניים האלה זה רק לכלוך על הבגדים, צריך לנער את זה, כי מלמטה אתה בן מלך, אתה רואלתי. אנחנו כולנו בנים של מלכים. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, נתיבות מלכים, תובע מעם ישראל התנהלות של קדושה, כשם שארץ ישראל על פניה נראית אולי ככה, כמו שהם ראו, אבל זה מקום קדוש. שאל נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, קדוש. אוקיי? זה שני חלקים של פאזל, אנחנו וארץ ישראל. אנחנו כלפי חוץ נראים אולי לא משהו, אבל אנחנו האמת יהלומים של קדושה, וגם ארץ ישראל. אסור לתת לעיניים להסתנבר מהמראות הפנימיים שלנו, של מה שאנחנו חושבים ומרגישים על עצמנו ולגבי עצמנו. כי אנחנו טובות, כולנו מאוד מאוד טובות, טובה מאוד מאוד. העיניים משקות. ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. כן? והרב סולובייצקי שואל, מי זה נעשה? מה זאת אומרת נעשה אדם? מה היה לו שם כאילו ג'מה של עובדים שנעשה אדם? מי עשה אדם? אז באיזשהו מקום מדברים על המלאכים, שהוא אמר למלאכים כאילו בוא נעשה, כאילו אתם תעזרו לי, אני אגיד ולכם מעזות ואתם תעזרו לי. אבל הרב סולובייצ'יק אומר, הקדוש ברוך הוא אמנם אחד, ולכן הנעשה הכוונה שגם לאדם עצמו יש כאן עבודה. נעשה זה אני ואתם, אתם האדמים, אתם האדמים, אנחנו נעשה. יש האדם הוא נברא שהוא שילוב של ישות רוחנית, נפח באפו רוח חיים הקדוש ברוך הוא, וישות חומרית שזה אדמה, כן, מהאדמה, מהעיסה, העיסת העולם. שבוע הבא נדבר על העיסה, נעשה הפרשת חלה שבוע הבא אצל שרון. זאת לא כולם מביאות בצק, שרון תכין בצק ואנחנו כולנו ביחד נעשה אמן על זה ונדבר על זה. אז האדם אומר, עכשיו אתה שותף ביצירה של עצמך, כי להיות אדם זה עבודה, אתה צריך לעבוד בשביל להגיע למצב של בן אדם, כן? זה אנחנו לא בעל חיים פרימייט, כאילו בעל חיים שנקרא אדם, אלא אנחנו אמורים להיות בן אדם, אנחנו אמורים להיות מנץ', ובשביל להיות מנץ' צריך לעבוד את זה. אנחנו מקבלים את הישות הרוחנית, ואנחנו מקבלים את החומר מהאדמה, ועכשיו גם לנו יש כאן עבודה, לעשות מעצמנו בני אדם. וזה אומר לעבוד על האופן שבו אנחנו רואים את הדברים, כדי שנוכל לעבוד על הבחירות של עצמנו, כדי שנוכל לשנות את המידות של עצמנו, כדי שנוכל לעשות מעצמנו ראויים, כדי שנוכל להסיר את כל הלכלוך הזה, שדבוק בנו. הבחירה, חופש הבחירה מייצג את העולם הפנימי שלנו, של מה שקבוע בתוכנו, זה הראייה שלנו, ומתוך זה אנחנו בוחרים. אז אם אנחנו עובדים על עצמנו ומשנים את האופן שבו אנחנו רואים את עצמנו, מרגישים כלפי עצמנו, אז אנחנו גם משנים את האופן שבו אנחנו רואים את העולם, ולכן גם הבחירה שלנו משתנה, האופציות מתרחבות, יש לנו הרבה יותר אפשרויות. זה מזכיר לי תמיד סיפור, אהרון רזאל חיבר עליו שיר
ששאלו פעם את הרב שח, למה אומרים בברכות השחר, ברוך שלא עשני גוי, ולא אומרים ברוך שעשני יהודי. נכון? למה אומרים ככה? למה לא להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהוא ברא פוקח עברים, מתיר אסורים, זוקף כפופים? למה לא להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהוא ברא אותנו יהודים? למה להגיד ברוך השם שלא עשית אותי גוי? ומה הוא עונה, הרב שח, תשובה מקסימה, הוא אומר, קדוש ברוך הוא עושה שלא תהיה גוי. הוא יצר אותנו לא גויים, אבל אתה עושה שתהיה יהודי. זה הנעשה אדם כצלמנו וכדמותנו. אנחנו, יש לנו פה עבודה. יש לנו עבודה על איך אנחנו בוחרים לבחון את העולם שמתחיל מתוך העולם הפנימי שלנו, ולנו יש בחירה לעולם הפנימי שלנו, לעבודה שאנחנו עושים עם העולם הפנימי שלנו. כן? הבחירה של מי אתה, איזה מין בן אדם אתה, אפשר לראות את זה בכל מיני, יש סיפור מקסים, אני לא זוכרת על איזה רב הסיפור הזה היה, איפשהו באירופה הקרה, הקפואה, שהוא עולה לרכבת והחלון היה פתוח ואף עלו כפפה אחת, אז הוא מיד זרק את הכפפה השנייה. אני לא זוכרת על איזה רב. מה? לא, כפפה. ושאלו אותו, למה זרקת את הכפפה השנייה? אחת, ולמה את השנייה? אומר, מסכן, מי שימצא, שיהיה פחות אלו שתם. זה עולם פנימי של בן אדם, זה לא, זה בשברי, על פית של שנייה, זה אין כאן אפילו מחשבה, זה תגובה. זה תגובה. זה תגובה שמראה על העולם הפנימי של הבן אדם הזה, שבן אדם הזה עסוק באחרים, לא בעצמו. הוא עסוק בלעשות טוב לאחרים, לא בלעשות טוב לעצמו. אף לא כפפה. אז הוא זורק את השנייה. מי היה חושב על זה בכלל? מי היה בכלל חושב על זה? הוא חשב על זה, כי זה העולם שלו, זה העולם הפנימי שלו. כן? אז בן אדם בוחר מתוך מה שיש בו, מתוך מה שנמצא בתוכו. הילד קטן לא יכול לבחור הרבה, הוא לא יכול לבחור הרבה, אבל בן אדם מבוגר יכול לבחור להרחיב את האופציה שלו, וזאת העבודה שאנחנו עושים במהלך החיים שלנו. אז גם עם הילדים שלנו, אנחנו צריכים לעשות את זה. אנחנו אמורים לעשות אותם בני אדם, להכין אותם לעולם, להביא אותם בוגרים לעולם. כן? הם חייבים אבל להיות שותפים, אמרתי. אי אפשר להכריח, אי אפשר בכוח, זה גם לא עובר באוסמוזה. צריך להביא את הדברים בשיתוף פעולה. לעשות את זה בשיתוף פעולה. להכניס מוטיבציה בצורה שהיא לא כוחנית. ילד למשל שלא מתרגל לסדר לעצמו את המיטה בבוקר, זה ילד שמתרגל שמישהו אחר עושה בשבילו דברים. אז זה אולי בטווח הקצר נורא נחמד שמסדרים את המיטה לילד ועוזרים לו כביכול, אבל לטווח הארוך זה עושה את הילד נכה. כי הוא נכנס לעולם במין תחושת של מגיע לי משהו פה, שבעצם לא מגיע לך שום דבר. במקום ללמד את הילד להיות משפיע, נותן, אחד שזורקים לו את המזרק, אף לא כפפה, אז הוא זורק את השנייה, כי אכפת לו מבן אדם אחר, מגדלים ילד שעסוק רק בעצמו. זה אומללות לטווח הארוך. זה ממש אומללות לטווח הארוך. זה סתום, זה סטגנציה, זה הכל תקוע. ואם הילד לא משתפים? אנחנו תכף נדבר על זה. גם אני. אז שלח לך, זה קודם כל שליחות. ולכל אחת ואחת יש שליחות בעולם הזה. לכל אחד ואחד יש שליחות בעולם הזה. אנחנו לא סתם פה. באנו לשליחות מסוימת. והשליחות לדעתי מתחילה קודם כל בעצמי. כי אנחנו כתוב, ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, אני צריכה קודם כל להתחיל לאהוב את עצמי קודם כל, כדי שאני אוכל לאהוב אנשים אחרים. אז הבחירה צריכה להיות קודם כל בך, לבחור בך, לבחור לראות את עצמך בעין טובה, כדי שתדעי שאת טובה, כדי שתוכלי לעשות טוב לאנשים אחרים. אחרת זה לא עובד. השיר שלנו להיום, והדבר הכי חשוב זה שאם אני לא יכולה לראות את עצמי ככה, איך אני אלמד את הילדים שלי לראות את עצמם ככה? אני לא יכולה ללמד מה שאין לי, לא יכולה לתת משהו שאין לי. לא יכולה, אם אני לא אוהבת את עצמי, איך אני יכולה ללמד את הילד שלי לא אוהב את עצמו?
אם אני רואה, אם אני לא רואה את העולם בעין טובה, איך אני יכולה ללמד מישהו לראות את העולם בעין טובה? אז הכל מתחיל. זה לא שני דברים שונים? לא. אני חושב שזה הכל קשור, אולי זה שונה, אבל זה הכל קשור. הרבי מלובביץ' תמיד היה אומר, תחשוב טוב, יהיה טוב. למה? כי זה אחור, הכל מתחיל מהעולם הפנימי שלנו. מה אנחנו מושכים לעצמנו, מה אנחנו נותנים, ומה אנחנו מושכים מהעולם, מקבלים מהעולם. אז השיר שלנו נקרא גם תחשוב טוב, זה שיר מילים ולחן אודי דודי. שנייה, רגע. שנייה אחת. אוקיי. לפני שאני משמיעה את השיר, השיעור, כמו שאמרתי, מוקדש לרפואה שלמה בגוף ובנפש, וישועת השם כהרף עין לאמיליה בת אסתר, בתוך שאנחנו לעמו ישראל, וגם לרפואה שלמה בגוף ובנפש של יוסף אריה בן הילדה. עוד מישהו? יונתן שמעון, בן מושגן. בן? מושגן. מושגן, כן. עוד מישהו? שירלי בת גילת. ג'וליאט בת אסתר. ומורד בן זרינטש. מורד בן זרינטש. לבנה בת אספרנסה. בתקווה. וגל יצחק בן סמדר בתור שחולי עמו ישראל, ולעדל אלפר בלוט. לזכות ניקול מרים בת שרה וגל יצחק בן סמדר, לזרע של כמה עוד השנה. שיהיה לנו. אוקיי, אז אני אקריא לכם את המילים של השיר שלנו. עוד פעם, זה נעלם לי כל שנייה, אני אין לזה. אוקיי. כמו במכחול את העולם אתה צובע, וכל פנימי לך קורה, אתה יודע. הכל תלוי בך, מצב הרוח מסביבך. המציאות היא כמו המציאות בדמיונך. תחשוב טוב ויהיה טוב, תאמין בעצמך. תחשוב טוב ויהיה טוב, אלוקים אוהב אותך. היום אתה רואה במשקפיים רק אפור, מחר אפשר לראות דרכם שוב את האור. הכל תלוי בקול שלך, אומר בפנים, תחשוב טוב, יהיה טוב, תאמין. יש לך מלאך שאומר לך גדל, ויש מלאך אחר שאומר לך חדל. תקשיב רק לאמת שזועקת מהלב, תדע שאלוקים אותך אוהב. יפה. סיריסלי? רגע, יש לנו תקלה. אבל מנגן משהו אחר. זה לא הדבר שאמור לנגן, לא? זה מאוד יפה, אבל זה לא זה. Thank you.